לונג איילנד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות מארגני הערב, מזמיני הערב, תומכי ותורמי הערב, ברשות הרב יהודה הקדוש, שככה קיבל אותי בסבר פנים יפות, שבאמת באמת היה לי ככה נעים לשמוע גם את מה שאמר לי, אז באמת באמת זו דרשה שהכנתי אותה מכל הלב שלי על המצב, לא רק בארץ, אלא בכלל בכללי בכל העולם, במיוחד בתוכנו, בתוך העם היהודי. זו דרשה שאני אדרוש אותה, שלא אני דורש אותה. זה בעצם כל הדרשה היא מתוך ספר ומתוך החיים של מה שאני ראיתי. אני כל הזמן משלב בשיעורים שלי את הספרים עם החיים, את מה שכתוב ואת מה שאני רואה בעיניים, וזה אף פעם לא נוגד אחד את השני. זה תמיד משלים זה את זה. זה תמיד בא ביחד זה עם זה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יש פה אנשים שאני באמת מכיר אותם הרבה הרבה שנים, שיד ביד איתי הרבה הרבה שנים. ובאמת, אני אומר לכם, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי, אני באמת משתדל לא לדרוש אותה דרשה פעמיים. כי יש אנשים שעוקבים אחריי ואני לא רוצה לשעמם אותם. אז אם זה שרון הצדיקה ואילן בעלה, ואם זה אודי אהוד, המתוק שכאן, ועוד אנשים שיושבים כאן, אריאל, אלון, עוד אנשים שפה איתי, שכיף לראות גם את האנשים שאתמול היו, ופעם שעברה פה בלונג איילנד היו, כיף לראות פה את האנשים, ואני באמת בדרשה הזו לא בא לפגוע באף אחד, חס ושלום. אני לא בא להגיד חס ושלום שום דבר רע לאף אחד. אני רק בא להגיד מה הכי רע לכל אחד. מה הכי רע שכל אחד יכול לעשות לעצמו, בדבר אחד שהוא עושה עם עצמו, משהו, פעולה שהוא עושה ביום יום שלו. וכל מה שאני אומר היום, זה מספר קדוש של מרן הרב ישראל הכהן מרדין, החפץ חיים. בספר שלו, פה מתוך הביאור מקור חיים, אנחנו נביא דברים כאלה מתוקים, כאלה משמעותיים, כדי שאולי נבין, אולי נשכיל, אולי נדע, אולי נעצור. כי לא קורה טרגדיה בלי סיבה. לא קורה אסון בלי שהיה לזה סיבה. אין דבר כזה בעולם, אדם מקי בלי סיבה. הוא מקי כי קרה משהו, הוא הכניס משהו לגוף. קרה משהו עם הגוף שלו. אין בעולם דבר כזה, משהו שאתה מרגיש שאין לו סיבה שזה קרה. כל דבר בעולם שתיקחו, לתוצאה יש התחלה, לסוף יש תחילה. אנחנו היום נמצאים באיזשהו סוף מסוים. זה יכול להיות סוף של התחלה חדשה, זה יכול להיות סוף של משהו שאנחנו לא נביאים. לשוטים ניתנה הנבואה, אנחנו לא נביאים. כתוב את האלוהים יתהלך נוח. לא כתוב שנוח היה נביא, כתוב שהוא היה איש תמים, איש פשוט, יהודי פשוט, צדיק, נוח. אז מה שאני אומר גם בשיעורים וגם היום, זה לא נבואה. זה מה שכתוב בספרים, זה מה שאנחנו כולנו היום רואים. עם ישראל במקום הכי שפל שיש. אנשים בארץ סיפרו לי שהם הולכים מהלוויה להלוויה להלוויה. אנחנו בכזה חושך. שהלוואי שנצא מהחושך הזה רק לאור. ובעזרת השם בשיעור הזה זה מה שאני אנסה לעשות. שאולי אנחנו נצא מהחושך לאור, כי אנחנו לא סתם נמצאים בחושך. ערב דגלות, אומר הזוהר, ערב הגלות יהיה חושך גדול. יהיה ערב גדול, יהיה חושך גדול. אבל מחושך יוצאים לאור. מי יצא לאור? היום בשיעור היום נלמד. מרן החפץ חיים כותב, עם ישראל עם קדוש הוא, וכל מה שנתן הקדוש ברוך הוא את ארץ ישראל לעם ישראל, ככה הוא מביא בתחילה, בהקדמה שלו, הוא כותב, ברוך השם אלוהי ישראל אשר הבדילנו מכל העמים ונתן לנו תורתו והכניסנו לארץ הקודש. כדי מה? למה? למה השם נתן לעם ישראל את ארץ הקודש? ולמה יש אנשים שזכו להיכנס לארץ הקודש? אומר הקדוש ברוך הוא רק בסיבה אחת.
אומר מרן החפץ חיים, כדי שנזכה לקיים כל מצוותיו. בארץ ישראל יש מצוות שאתה לא יכול לעשות פה בלונג איילנד. יש בארץ ישראל מצוות שאתה לא יכול לקיים אותן פה בגלות. אומר מרן החפץ חיים, אז למה אדם כל כך רוצה את ארץ ישראל? למה הוא כל כך משתוקק לארץ הזו? אומר מסיבה אחת, כדי שעל ידי זה נהיה קדושים אל הקדוש ברוך הוא, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. הסיבה שיש ארץ ישראל בעולם זה כדי שלא נקיים את רוב התורה, אלא כדי שנוכל לקיים את כל התורה. בשביל זה יש ארץ ישראל. זה מרן החפץ חיים כותב. ממשיך וכותב, כמו שיש טוב בעולם, יש גם רע בעולם. אומר, ומשפיע הקדוש ברוך הוא את טובו בעולם כולו. לא רק בארץ ישראל יש טוב, גם באמריקה יש טוב. אומר, אבל יש רע אחד יותר מכל הרעות, שעושה אדם בעצמו לעצמו. ואין מי שפוגע בעצמו ובקרוביו יותר ממנו. יש דבר שאתה עושה, ואתה פוגע מאוד קשה בעצמך ובקרובים שלך. אומר מרן החפץ חיים, ובעמך אשר ידוע שערב אתה זה לזה, הרי אתה פוגע גם בעם שלך כי אתה ערב. עם ישראל זה אונייה קטנה בלב ים, שכולם צריכים לעזור. עכשיו כולם ימינה ימינה, כולם שמאלה שמאלה, כולם לעמוד בבלנס בלנס. אבל אם אחד יעשה חור או אחד לא יקשיב, הסירה תתהפך, היא תטבע. אנחנו עם אחד בסירה קטנה בים סוער. ואם אנחנו לא נדע להיות ערבים זה לזה, כמו שהיום אתה רואה ערבות הדדית בישראל, היום אנשים בישראל אהוד ערבים זה לזה, הם אוהבים את זה אחד השני, הם תומכים אחד בשני אילן, הם נותנים טוב אחד לשני, הם עוזרים אחד לשני. פתאום חיילים, 20,000 חייל רוצים להיכנס, מוכנים למות בתוך עזה. למה? על מה שהם ראו בטבח הנורא של השביעי לאוקטובר. הוא מוכן למות, הוא אומר לך, אני מוכן להיכנס לא לצאת. למה? תראה מה עשו לאחים שלי. הוא לא מכיר את האחים שלו. אולי הוא בכלל ימני, והאחים שלו שם היו שמאלנים, או הפוך, הוא לא מעניין אותו שמאל ימין עכשיו. פתאום אין פוליטיקה. למה? כי עם ישראל מבין שבשעת צרה, בשעת צערה, לב ים, הולכת להתהפך האונייה, אנחנו ערבים זה לזה. זה מה שאומר מרן החפץ חיים. זה היופי בעם ישראל. זה היופי שיש בארץ ישראל. זה היופי שיש בקדושת העם הזה. אבל יש רעה אחת שגורמת לכל הרעות שאנחנו רואים היום. והיא רעה כשנקראת לשון הרע. זאת הרעה הגדולה ביותר בעולם. שכל הרעות בעולם מתחילות ממנה. שתדעו לכם, מרן החפץ חיים כתב ספר שלם על הלכות לשון הרע. לא היה לו משעמם. ולמה הוא כותב את זה? כי הוא יודע שאם יש משהו שמביא רע על עצמי, זה הלשון שלי. והחפץ חיים היה כל מטרתו בעולם זה לעשות טוב אחד לשני. זה לראות בטוב אחד את השני. אני לא יודע אם זה היה הרב יהודה אליהו הקדוש, אני לא יודע אם מרן החפץ חיים היה בן אדם, לא יודע להגיד בן אדם, זה היה מלאך אלוקים. יתום בלי אבא גדל. לאכול אוכל לא היה לו. צלחת ריקה, אומרים תלמידיו כותבים. צלחת ריקה והיה שמח בחלקו. ערב שבת הוא יושב, אין לו כלום בצלחת, פת לחם עם קצת מלח, והוא מבסוט, אלון אהוב שלי, מבסוט. הוא התחתן עם אישה שהוא לא רצה להתחתן איתה. זאת הייתה הבת של הבעל של אמא שלו. אמא שלו אמרו לה, תחתן עוד פעם, כדי שלא לגדל את הילד הזה בלי אבא. אז היא לשם שמיים אמרה לי, אני אתחתן עם מישהו שיגדל אותו. והוא בא עם ילדה מנישואים קודמים. והוא בגיל 18, ראה שזה עילוי, בנה עליו מגיל קטן. אמר לאשתו, לאמא שלו, מרן החפץ חיים, אני רוצה אותו לבן שלי, לבת שלי אני רוצה אותו. והוא ראה את הפנים, היא ראתה את הפנים של החפץ חיים, הוא לא רצה. אמא שלו אמרה לו, אתה לא רוצה, לא, לא צריך. הוא אמר לו, לא, אני מתחתן איתה.
לא, אתה, אני רואה שאתה לא רוצה. לא, לא, אני מתחתן איתה, אימא. למה אתה מתחתן איתה? לא, היא הכי טובה בעולם, אימא, אני רוצה אותה. לא, ואני רואה שאתה לא רוצה. לא, לא, אני רוצה אותה, אימא. ואני רואה שאתה לא רוצה. אתה בן, אני יודעת מי אתה. אימא אמיתית יודעת להרגיש את הלב של הילד שלה. אני יודעת, אתה לא רוצה. אימא, אני רוצה. הוא היה מספר לקרובה, והיה מספר, אם אני לא אתחתן איתה, הוא יכול להיפגע, ואמא שלי תשאר עוד פעם לבד. מה פתאום? מה, אני אשאיר את אמא שלי פעם שנייה לבד בחיים? עוד פעם תהיה אלמנה? הוא התחתן איתה לשם שמיים. זה בן אדם שבשבת לא היה לו מה לאכול, אלא, לא היה לו מה לאכול בשולחן. זה בן אדם שבחיים שלו לא עזב את הקדוש ברוך הוא. הבן שלו בגיל 24, רבי אברהם, בן המרן החפץ חיים, עזר לו לכתוב את המשנה ברורה. בגיל 24 הודיעו לו שהוא חוזר מאיסוף כספים לאחד הספרים שלו. הודיעו לו בירידה מהרכבת שם. הודיעו לו שהבן שלו הלך לבית עולמו. הוא עמד על הקבר של הבן שלו, ברדין. הוא ביקש מכולם לא לשפוט אותו על מה שהוא הולך להגיד עכשיו. הוא הסתכל על החלקת אדמה של הבן שלו, זה היה הבן האהוב שלו, רבי אברהם, הכהן הקדוש. עזר לו לכתוב את המשנה ברורה, יש שם סימן שכתוב עד כאן, בני עזר לו לכתוב את המשנה. מכאן הוא המשיך לבד. הסתכל על החלקת אדמה, אמר לקדוש ברוך הוא, אבא, אני חייב להתוודות בפניך במשהו ש... אף פעם לא הסכמתי להגיד את זה, אבל אתה יודע מה שיש בלב שלי. רק אני לא, אין לי בעיה שעכשיו ישמעו את זה גם אחרים. אומר, אבא, אני מודה, מאז שהילד הזה נולד, הלב שלי היה חצי שלך, חצי שלו. ככה אני הייתי בעולם הזה חי. הלב שלי היה חצי של הילד הזה, חצי שלך, אבא. אבל עכשיו שלקחת לי אותו, אבא, אני מודה. הלב שלי כולו שלך. כולו שלך. מלאך אלוקי היה חפץ חיים. זה לא עוד. זה קודש קודשים. והוא כותב. ככה מביא. אומר, ואין רעה לאדם יותר מהרעה אשר עושה הוא לעצמו. הוא בלשונו עושה הרעה הזאת. כל מה שאתם היום רואים בעולם רע, זה הלשון שלנו. אתם יודעים, שלחו, הרב שלחו שני תמונות מסך, שתי תמונות מסך של המזמינים שהזמינו את המסיבה שהייתה ביום שבת. אתם יודעים מה היה כתוב שם? תתכוננו, הולך להיות פיגוע גדול. יהיה פיגוע גדול, אנחנו נהנה מהמסיבה הזאת, יהיה פיגוע קטלני. התכוונו כאילו לקטע של כאילו למסיבה, שיהיה משהו בומבה. בהודעה שנייה אחת שהעתיקו ממסך של מישהו, היה כתוב, זה לא להאמין, זה לא להאמין, כמה התורה אומרת, חיים ומוות ביד הלשון. כמה התורה מזהירה אותנו, תיזהר על הפה שלך. תיזהר על הלשון שלך. בהודעה שנייה מה היה כתוב? זאת תהיה שבת שלא נשכח אותה לעולם. לא ישכחו אותה אף פעם. זאת תהיה שבת שתדובר לנצח. זו שבת שמדברים עליה, ידברו עליה לנצח. יראו הודעות מתוך המסיבה. דברים שאנשים כתבו. המזמינים כתבו, ומה שהם כתבו נהיה ככה היה. משפטים, מילים, הכל התקיים. למה? פתח את הפה לשטן. כמה צריך להיזהר בפה שלנו? כמה צריך להיזהר בלשון שלנו? לפעמים... סתם, אמא אומרת לבן שלה, אני מס למך כבר שתמות. אני הייתי בשבעה כזו. אני הייתי בשבעה כזו.
שאמא אוכלת את עצמה, היא אומרת, אני כל הזמן הייתי, אבל לא התכוונתי לזה הרב. אני הייתי בשבעה כזו. שאמא הייתה רגילה בפה שלה להגיד שתמות, שתמות, נמאס לי ממך, שתמות. שתמות כבר. סתם, היא אומרת, אני לא התכוונתי לזה. פשוט הוא היה מעצבן אותי, ילד, הלך בתאונת קורקינט. לא חזר, הלך לנסוע נסיעה, לא חזר הביתה. כתוב בתורה, ברית קרותה לשפתיים. אתה קוראת את הדין שלך עם הפה שלך. אני הייתי בשבעה כזו. האמא אמרה, אני רצה חיים, ולא התכוונתי לזה. אותה, היא לא אמרה לא אף פעם מילים קשות. המילה היחידה שהייתה אומרת לו, שתמות כבר, נמאס לי, תמות, תמות. כבר תמות כבר, וזה המילים שהייתה אומרת לו. ככה הייתה מתעצבנת לו, תמות. ילד בן 15, 14 וחצי. תאונת קורקינט עליו. כמה צריך להיזהר בפה שלנו? אומר מרן החפץ חיים, וידעו כל בני ישראל ידעו, שבכל דור ודור, הסכנה הממשית והקיומית ביותר לעמנו, שאפילו בעקבותה נחרב בית ראשון, והנביאים הזהירו אותנו עליה, ואף בבית שני, הזהירו אותנו שהחורבן נעשה בעקבות אבון אחד חמור פלילי, והוא האבון הלשון אשר בפינו, שמי שקובר אותה בפיו אינו קובר חיים, אך מי שמוציאה מפיו קוברתו. הלשון בטבע שלה, אם אתה שותק, אתה רואה אותה שוכבת למטה בפה, בחושך. סגור את הפה שלך. אל תדבר. הלשון בפה שלך למטה בחושך. תתחיל לדבר. מה אתה עושה? אתה מוציא אותה כביכול לאור. אומר, אבל בזה שאתה מוציא אותה החוצה, אתה בעצם קובר את החיים שלך. כי חיים ומוות ביד הלשון. ופה נשאלת שאלה על חכמנו. למה ביד הלשון? תגיד, חיים ומוות תלויים בלשון. חיים ומוות, אני יודע, ברגל הלשון. חיים ומוות בלשונך. למה חיים ומוות ביד הלשון? למה? חיים ומוות ביד הלשון? למה זה נקרא ביד הלשון? למה ללשון צריכה להיות יד הלשון? יש ללשון יד? מישהו פעם חשב על המשפט הזה? אנחנו כל פעם רואים אותו, חיים ומוות ביד הלשון, ביד הלשון, ביד הלשון. נו, ביד הלשון, מה יש ביד הלשון? מה, ללשון יש יד? מישהו רוצה איתי ביחד להשתתף בשיעור להגיד לי, למה ביד הלשון? למה ביד הלשון? מה? אולי היד מה? מזהירה. יפה, תשובה יפה, לא ראיתי את זה בכתובים, תשובה יפה אבל. הלאה, חיים ומוות ביד הלשון. למה ביד הלשון? לונג איילנד, למה ביד הלשון? נראה לי אתם קצת עייפים, באתם מהמסעדה של אלון, כולכם השתבח שמו לאדה, זה אחרי שאתה אוכל תוכל שאתה צריך לישון שבוע ימים רצוף. אתה לא רוצה, אתה לא יכול לראות אוכל באיזה שתבח שמו לאדה. איזה מתוק, כל פעם שאני בא לפה, בוא, רק תבוא, בן פורת יוסף עליו. מה? תשובה יפה, גם את זה לא ראיתי בכתובים, אבל הלוואי שהיינו סוגרים את הפה שלנו. הלוואי, דרך אגב, בשמיעת לשון הרע, אומר הבן איש חי, למה ניתנו לאדם יש לנו ביד, מה? חמש אצבעות. למה ניתנה האצבע הזו הקטנה? למה? הקדוש ברוך הוא ברא את האצבע הזו הקטנה בשביל שנסגור בה את האוזן. כך אומר הבן איש חי. שלא נשמע לשון הרע. טוב, למה ביד הלשון? חבר'ה, תלמידי חכמים פה בן פורת יוסף. מה? למה ביד הלשון? מישהו רוצה לעזור לי? כן, צדיק שלי. אוקיי, תראה, בוא נבין רגע פשט. חיים ומוות, אנחנו מבינים. יש חיים ויש מוות. זה כמו שיש בריא וחולה, חיים ומוות.
זאת אומרת, החיים והמוות ביד הלשון. זאת אומרת, אבל למה ביד הלשון? הבנת הרוב שלי? מה אני שואל? למה? תגיד תלויים בלשון. למה אתה אומר לי? למה אתה אומר לי ביד הלשון? מה הקשר יד ללשון? שתבח שמו, יש פה חידושים שלא כתוב באף ספר. תלמידות חכמים יש פה בן פורת יוסף. אבל בסדר, יפה, יפה, כתוב, נכון, כתוב, כתוב. מה שאתה אומר כתוב בשלמה המלך. במענה פיו כתוב. ומה זה במענה פיו? שמחה לאיש במענה פיו. איך אדם יכול להגיע לשמחה? אם הוא יענה את הפה שלו, לא שיענה עם הפה, אם הוא יענה, אני מכיר זוגות, שאם היא הייתה נותנת מכות בפה, מענה את הפה, מלשון עינוי. היא הייתה נשארת עם בעלה עד היום. אבל היא לא עשתה עינוי לפה, היא עשתה לענות עם הפה. שמחה לאיש במענה פיו. מה זה במענה פיו? מי שעונה, מי שעונה, מי שכל הזמן עונים אחד לשני, אז בסוף הם ממש מתענים אחד עם השני. אבל מי שמתענה ולא עונה, הוא עוד יענה. יש אנשים שעונים. לא, מה פתאום, אני אענה, יש לי פה, אני אדבר. את גומרת את החיים שלך ככה, את הבית שלך את גומרת. ויש חכמה, היא אומרת, טוב, אני רוצה לענות לו, נמאס לי, אני בא לי להגיד לו, כי אני צודקת, ויש לי גם לתת לו תשובה, אבל אני יודעת שזה יגיע לפיצוצים, אז אני ארביץ לעצמי קצת בפה, אני אענה את הפה שלי, קצת עינוי בפה, אבל אני אשמור על הבית. זה שמחה לאיש במענה פיו. זה מה שאתה אומר, אבל אני שואל שאלה ופעם אחרונה בעזרת השם, יד הלשון. אלון, הרוף שלי, אריאל, מה זה יד הלשון? אילן, מה זה יד הלשון? אבל עזרתי לכם, מה? ארבע מילים כפרה, ארבע מילים! כולה יד, למה יד הלשון? רבותיי, מה יש ביד? בבקשה. בוא ננסה. לא, את לא מעט, לא תאמיני. זו התשובה. וואלה, זו התשובה. מגיע לה באמת שהיא ענתה את התשובה פה. חיים ומוות ביד הלשון. עכשיו, מה זו היד? בוא נשאל שנייה אחת, מה זו היד? קודם כל, לפי הקבלה, כל חייו של האדם מסורטטים לו על כף היד. ואם אתם חושבים שיש כאלה שיודעים לקרוא את כף היד היום, אתם טועים. כל המתקשרים, כל הרואים, כל הקוראים, שקרנים. אף אחד לא מבין באמת, בסדר? אבל ביד ימין שלנו כתוב את האותיות מם וו. בסדר? אם תקפלו ככה את היד, תראו, יש לנו מם וו. ביד השנייה יש לנו וו ותף. תראו. תסתכלו על היד שלכם, אתם תראו מם, וו, וו ותף. לכן לפי הקבלה אסור לשלב ידיים, כי אתה מחבר את הדין, את המוות. כי אותיות מם וו, וו, תף זה מוות. חיים ומוות ביד הלשון, מה הכוונה? זה כמו שהיא אמרה. ביד שלנו יש כוח. איך אני יודע? יד ועוד יד, יש לנו הרי לא יד אחת, יש לנו שתי ידיים. כמה זה יד ויד בגימטריה? חף חת. חף חת, אם תהפכו את זה לגימטריה 28, זה כוח. בסדר? זאת אומרת, ביד הזו, כולכם יודעים, אפשר לבנות בתים ואפשר גם להרוס, נכון? ביד הזו אפשר להגיש אוכל ולזרוק על מישהו את האוכל, נכון? ביד הזו אפשר לתת וגם לקבל, נכון? זאת אומרת, כל החיים שלנו, אנחנו יודעים, תלויים בידיים שלנו. איך באדם אמר? איך על השם אומרים? בשפה החילונית, כן? במו ידיי. בידיי בניתי, ויש כאלה, לצערי גם בידיהם ארסו. כן? יש ידיים בונות, יש ידיים הורסות. יש ידיים מחבקות, יש ידיים מרביצות. ככה זה גם הלשון. זה כמו היד.
החיים והמוות זה בלשון. במה? ביד. זה יכול להרוס לך. זה יכול לתקן לך. זה יכול להרים אותך. זה יכול להוריד אותך. זה יכול להחיות אותך. זה יכול להמית אותך. אז למה ביד? למה כתוב ביד? למה? כי אנשים ביד מבינים שזה נכון. למה הוא רואה, תופס, משחרר, נותן? הלשון זה כלום, הלשון זה יוצא, נכנס, יוצא, נכנס. סתם, הוא לא תופס, הוא לא עושה כלום. אין לו אפילו עצם. אבל התורה אומרת שדע לך, זה יותר גרוע מהיד. כי החיים ומוות ביד הלשון שלך. הכל תלוי בלשון שלך. אני אומר לכם, מתוך הכתובים כאן, מרן החפץ חיים אומר, בית ראשון, בית שני, כל החורבנות שעברנו, כל האסונות שעבר עם ישראל, כל הטרגדיות הכי קשות, זה בגלל הלשון שלנו. בגלל הלשון הרע שלנו. בגלל האיחולים הרעים שלנו אחד לשני. בגלל שהוצאנו מהפה שלנו דברים לא טובים. הפה זה קודש. זה לא עוד איבר בגוף, זה קודש הקודשים. אתם יודעים, אמרתי את החידוש הזה לפני כמה שבועות. הלשון, הכל תלוי בו, אז הבן אדם הוא הלשון. כשבן אדם נקבר, מה עוטפים אותו, עם איזה צבע? פשטן. איזה צבע הפשטן? לבן. לבן זה השיניים. מה סוגר את האדם בתוך האדמה? כאילו בתוך האדמה, האדמה. האדמה, מה זה האדמה? זה אודם. זה הצבע של השפתיים. כשאדם פותח את הלשון שלו, הוא יותר קרוב לקבורה שלו ולקבורת קרוביו על הלשון שלו. כי חיים ומוות ביד הלשון. ואל תפתח את הפה שלך. אל תלכלך על אנשים. תפסיק לרחל. תפסיק לקלל. תפסיק לאחל. תפסיק. הרב זילבר סיפר שבאו אליו משפחה שכבר 5 ילדים, 7 ניתוחים ב-3 שנים, 7 ניתוחים, 7 ניתוחים, 5 ילדים, כל אחד עבר ניתוח, ויש בת אחת שעברה פעמיים, ובן אחד שעבר פעם שנייה ניתוח. אחד ברכיים, אחד להסרת הרחם, אחד, כל מיני ניתוחים, אחד להסרת... אומר, בא לרב זילברשטיין, לרב זילברשטיין, בא, אבא של משפחה, אמר, 5 ילדים, 3 שנים אני רק בבתי חולים. וכל הזמן ניתוח, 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 ניתוח. הרב זילברשטיין אמר לו בשם מרן הרב אלישיב. אמר לו, ככה לימד אותי מרן הרב אלישיב. אמר לו, אם אתה רואה הרבה ניתוחים, סימן שאצלך בשולחן יש גם ניתוחים. אמר לו, מה? אמר לו, אם הילדים שלך הולכים, עולים על שולחן ניתוחים, איך נקרא המקום של מנתחים? נקרא לא מיטת ניתוח, אלא שולחן ניתוחים. זה שולחן שמנתחים. אומר, אם הילדים שלך הולכים עולים על שולחן ניתוחים, סימן שאתה והילדים שלך מעלים על השולחן ניתוחים. הוא לא הבין. אמר לו, שאתה על השולחן שלך מנתח את כולם, אתה פותח את האנשים, מנתח אותם, אתה מדבר עליהם, מלכלך עליהם, אתה עושה להם ניתוח. אתה תראה ניתוח בבית שלך, תפסיק עם לשון הרע בשולחן שלך. יש לשון הרע בשולחן שלך? אמר לו, כל שבת. אנחנו 5 שעה אוכלים, 4 שעות מלכלכים על כל השכנים. שבת הפכה להיות יום של מודיעין. מה השבוע? מי אמר למי? מי? מה קרה? הוא שם, כן, מה קרה? מה אתה אומר? בטחים, בטחו, ידעתי, אמרו לי, שמעתי. אתה מתחיל עם ניתוחים? אומר השם, אין בעיה. אני גם יודע לנתח אנשים. אומר מרן החפץ חיים. אומר, כשמדברים איתך על שנאת חינם, שלא יבלבלו לך במוח. כי שנאת חינם, אומר מרן החפץ חיים. הנה, מה זה שנאת חינם, אומר החפץ חיים? שנאת חינם זה נטו לשון הרע. שנאת חינם זה לשון הרע.
שבעוונותינו הרבים ובעבור זה נחרב הבית וגלינו מארצנו. הירושלמי מביא, הכוונה הוא הלשון הרע. שמאיפה יוצאת לשון הרע? מתוך שנאה. אני אוהב את אלון, מה שאני לא אשמע עליו בחיים אני לא אדבר עליו רע. אני מטורף על אילן, מה שאני לא אשמע עליו בחיים אני לא אדבר עליו רע. שרון, מישהו ידבר, הייתי אבל אני עושה לו קרה תקיד. למה? כי אני אוהב את האנשים האלה. מי שיכול לדבר איתי רע לאדם, גם אם אני אשמע את האחי רע, יגידו עכשיו, אתה יודע, אודי, ומי אתה דבר איתי על אודי? אתה משוגע. אני אעשה לך גליץ' ברחבה עם פנדל, אתה תהיה 4 שנים בפציעה בלי אפשרות לחזור. אתה מה, אתה יודע, למה? למה? תראו אורחות צדיקים מה הוא כותב. שאדם אוהב מישהו, הוא בחיים לא ידבר עליו רע. אפילו הוא שמע עליו אחי רע, הוא יגבה אותו. יש לי איזה בחורה, אתה לא תאמין, אתה לא תאמין. אני ניסיתי לעשות שלום בית בין איזה זוג. ויש לי איזה בחורה, שהיא אחות של הבעל. והיא מטורפת על אח שלה, זה אהבה מטורפת. באמת, יש כאלה אחים, זכו. היא אומרת לך, הוא יותר מבעלי, כן, הוא יותר מאבא שלי, הוא יותר מהכל, זה אח שלי, אם לא הוא, אני... יש, אני מכיר אחים שיש ביניהם אהבה, בן פורת יוסף, זכו, אפרים ומנשה. היא אומרת לי, הרב, תדבר איתה. אני ניסיתי, לא שומעת לי, תדבר איתה. איזה לב יש לו. נו, אז מה אם הוא בוגד בה? תשמע, הרב יהודה אליהו, תקשיב היום, מה היא אומרת עכשיו? אני אנטי הדברים האלה, אתה יודע, זה לא, אני פעם בואי, לא, אתה עושה דברים כאלה, אני לא, מה זה הדבר הזה? ואיך היא אומרת לי, איזה לב, איזה חסד. כל הגוף שלו זה לב. הוא כולו חסד. הוא יש לו, הוא צדיק. אז מה זה לפעמים עושה שטויות? אבל הוא לא כזה, הוא לא עוצבי. עכשיו, למה היא אומרת? היא אוהבת אותו. אז גם שהוא בוגד, זה בסדר, מותר לו, הוא לא עושה את זה בכוונה. הוא לב. ואני מכיר אנשים שהיא לא אוהבת את אח שלה. אני עדין להגיד את זה, כן, אבל היא לא סובלת את אח שלה. והיא גם מקנה בו. והוא לא בוגד, והוא בעל אמייזינג, אבל בגלל שהיא לא אוהבת אותו, היא אומרת, אם אחד כזה לא הייתי חיה אפילו דקה. למה? היא לא אוהבת אותו. אומר מרן החפץ חיים, למה אתה רואה שיש לה כזו? למה יש לה לשון הרע? כי יש לה שנאה בלב. שיש לאדם אהבה בלב, הוא מדבר טוב. הוא מדבר דברים טובים. אפילו קצת משהו רע, הוא רואה איזה קו זכות. אפילו דבר שהוא לא קביל, הוא מכשיר אותו. הוא לוקח את החזיר, שם עליו מלח, אומר לו מוכשר. לא, הוא אוהב את זה. אבל אם אדם שונא משהו, או שונא מישהו, אפילו המישהו הזה יהיה אנג'ל. איזה אנג'ל, מלאך הבלה הוא יעשה ממנו. למה הוא לא אוהב אותו? לכן אומר מרן החפץ חיים, שאתה שומע על שנאת חינם, מה זה שנאת חינם? שנאת חינם זה נטו לשון הרע. כי שנאה מביאה לשון הרע. ולשון הרע, תוצאה שלו זה חורבן, שנאת חינם. רבותיי, אני לא באתי ללמד אתכם הרבה. אתם, יש לכם פה את הרב, יש לכם פה הרבה שיעורים, יש לכם פה הרבה תורה, ברוך השם. אני באתי רק לבקש לכם בקשה אחת. גם לי אני אומר את זה, גם לעצמי אני אומר את זה. שלא תחשבו שאני מדבר בשיעור הזה אליכם וגם אליי, חס שלום. אני לא אומר שאני מדבר לשיעור הזה גם אליי, שלמדתי את זה, דיברתי גם לעצמי בשיעור הזה. אני לא באתי ללמד אתכם, אני מלמד גם את עצמי. אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את המשפחה שלי, אני אוהב את העם שלי. אני כבר ימים שלמים מפורק ממה שאני רואה בארץ, מפורק. מעל 25 איש שנהרגו, כולל חיילים ושוטרים, אני מכיר אותם מהשיעורים שלי. הלב נשבר. אני אומר לכם, העם הזה סובל משנאת חינם, ושנאת חינם מביאה לשון הרע. לשון הרע מביא את החורבן שעכשיו אנחנו רואים. כי אנחנו מדברים רע אחד על השני.
אנחנו לא מפסיקים לשפוט אחד את השני. אנחנו גומרים את הדין של אחד של השני. ואני רוצה להגיד לכם משהו שלא אני כותב, זה המרן החפץ חיים כותב. אומר האדם שמדברים עליו לשון הרע, זה כעובר ארבע מיטות בדין. אתם יודעים מה זה ארבע מיטות בדין? ארבע מיטות בדין ראינו עכשיו בגבול עזה, מה עברו ישראל. שרפו אותם, סקלו אותם, חנקו אותם, הרגו אותם, טבחו בהם, אנסו אותם. אדם שמדברים עליו לשון הרע, זה אחד שעובר ארבע מיטות בדין. זה אונסים אותו, סוקלים אותו, חותכים אותו, שוברים אותו, דורכים עליו, גומרים לו את החיים. ו-90% ממה שדיברו לשון הרע עליו, זה לא נכון. זה כבר גם לא לשון הרע. לשון הרע זו אמת. ראיתי את אלון נכנס לאיזה בית. של מי? של איזה שכנה. זה לא שקר, הוא נכנס לבית של השכנה. זה לשון הרע גמור. מה אתה רוצה להגיד לי בזה? לא, אני רק אומר לך, אני לא משקר, אני ראיתי אותו נכנס. לשון הרע גמור. ואם ניסת למחור לי סיפור שהוא נכנס לשכנה שהייתה לבד כאילו ועשה מעשרה, זה הוצאת דיבה וזה הוצאת שם רע לאדם. אני לא יודע אם יש תרופה למכה שלך. למה אתה עושה את זה? מה אתה אומר על פלוני? אני אחרי השיעור של רונן ג'אולוב לא רוצה לדבר לשון הרע. כבר דיברת. זהו, כבר אמרת, הבנתי הכל. אז מה, זה מה שצריך להבין עליו? תראה, אני עדיף לי לא לדבר, אני לא, אני אמרו לי לשמור את הלשון. הבנתי הכל, זה כבר לשון הרע. הרגת את הבן אדם. יש לי בן אדם כתב הודעה לארגון, בגלל זה, דרך אגב, גם הכנתי את השיעור הזה, כי זה כאב לי. הוא אמר לי, אנשים מרחמים על אלה ששרפו אותם. אומר לי, הרב, גם אני מרחם עליהם. בואו תשמעו, אני רוצה להקריא לכם הודעה. אני לא אקריא את כולה, כי זה ארוך, בסדר? אני לא אקריא את כולה, כי זה ארוך, בסדר? כבוד הרב, שלום, ראית את השיעור שלך מניו ג'רזי? חיזקת... לא, אני אקצר. אני לא אתן פרטים יותר מדי מדויקים, אבל זה בעל עסק שיש לו חנות, מסעדה, לא משנה מה. אומר לי הרב, אני נשבע לך, אני עובר שיימינג מטורף. ושאני יושב עם עצמי ורואה את התמונות של אלה ששרפו אותם, אני אומר, הלוואי הייתי במקומו. אתה לא מבין מה אני עובר. הוציאו עליי שם רע בעיר. פרסמו עליי דברים שקרים וכוזבים באינטרנט. פייסבוק, אינסטגרם וכו. הרב, אם יש פעם, אם יהיה לך פעם שיעור על נושא לשון הרע, תגיד להם שלשון הרע שאדם עובר על בשרו זה יותר מאשר סורקים את גופו במסרקות של ברזל ושורפים אותו כמו בעוטף עזה. כי מה שאני עובר, הייתי מעדיף להישרף. אתה מבין מה זה לשון הרע? לשון הרע זה להשאיר אותך חי, לא לשרוף אותך, לא צמיגים בוערים, לא לשים לך סכין. לשון הרע זה לפתוח את הפה עליך. אני משאיר אותך חי מת. אני גומר אותך. אני לא משאיר לך צ'אנס לחיות. לשון הרע זה לגמור לך את הפרנסה. לשון הרע זה לגמור לך את השם טוב שלך. לשון הרע זה בקיצור, לגמור אותך. זו שנאת חינם. זה אבון פלילי חמור. שלא ניפול לזה. לונג איילנד, אני לא מבקש מכם הרבה, באמת לא הרבה. שמרו על הפה שלכם. אל תלכלכו על אף אחד. איך פעם מישהו אמר לי, מה יוצא רע מלדבר טוב? ומה יוצא טוב מלדבר רע. תזכרו תמיד את המשפט הזה. אני הולך עם זה במיוחד בחודשים האחרונים.
הבית ספר של החיים האלה זה בית ספר גדול מאוד, החיים זה בית ספר ענק. ואני תמיד אומר לעצמי, מה יוצא טוב מלדבר על רע, ומה יוצא רע מלדבר טוב? כמה זה נכון? אנשים באים, מספרים לי, אומרים, נכנסו לאיזה חנות של מישהו, שאל אותו, תגיד לי, החנות ממול, הז'קטים שהוא מוכר, יותר טובים משלך, תגיד את האמת. אני לא, אמר לו, אני אגיד לך את האמת, הרבה יותר טובים משלי. אז למה אצלו 1200, אצלך 1300? אומר לו, זה המחיר שלי, נשמה שלי, זה האיכות שלי, יש לי איכות באמת טובה, אבל שלו לא פחות טובה משלי, אהוב שלי. אם תקנה אצלו, אני אשמח בשבילו. אמר לו, באמא שלך. אמר לו, באמא שלי. אמר לו, טוב, קח 1300 שקל, קנה אצלו. אמר לו, למה? אמר לו, וואלה, אם מישהו כמוך מדבר ומפרגן לאנשים, וככה מדבר טוב על אחרים, הרבה יותר כיף לקנות ממך. כי אני שאלתי אותו למה אצלו יותר יקר, אז הוא אמר שאתה סתם מקפיץ מחירים. הוא הפסיד אותי, אתה הרווחת אותי. מלפרגן וטוב לא יוצא רע. כמה צריך לדעת לשמור על הפה הזה? שבאבון לשון הרע אומר, מרן החפץ חיים, ישראל בחורבן, ישראל סובלים ובוכים, וצעקות ונעקות ישראל לא נשמעים. אתה עם הלשון שלך החרבת עולמות. תבינו, לשון זה דבר מחריב עולמות. לשון זה, קשה גם תקן את האבון הזה. למה? כי עכשיו שמעת מישהו, על מישהו, ואתה אחד שמשעמם לך כנראה בחיים, אז אתה מה עושה? אתה מעביר את מה ששמעת ממישהו על מישהו לעוד מישהו, ואחרי שבועיים בא אמרו לך, שאתה יודע מה ששמעת על מישהו? עכשיו שמעתי שזה הפוך! זה לא הוא עשה, זה עשו לו! מה אתה אומר? כן. אז כאילו זה לא הוא עשה, לא, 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 זה הוא עשו לו! הבנתי שהאמת היא הפוכה בכלל, הוא לא עשה כלום מסכן! הוא בינתיים סיפר לאיזה 70 איש, שה-70 איש סיפרו גם לאיזה 70 איש. ובן פורת יוסף, 70 כפול 70, כמה זה ב... לא, 70 כפול 70 זה 4,900. 4,900, מספיק שסיפרו ל-10, זה 59,000. ששמעו משהו שלא עשית. עכשיו לך תגיד להם, לא, זה הפוך. נגמר, גמרת אותו. לכן אומר מרן החפץ חיים, מה שחרב לא עושה, מה שרובה לא עושה, מה שכל כלי משחית לא עושה, עושה דבר אחד שפעולתו פשוטה היא, הוצאת לשונו מפיו, זהו. לא צריך להרוג, לא צריך בית סוהר, לא צריך עורך דין, לא צריך. למה? למה עורך דין, בית סוהר? למה לקחת רובה, אקדח, לשבת שנים? למה? תוציא לשון הרע, הרגת אותו. זהו. לכן גדול אבונו מנסו של מי שמדבר לשון הרע. ולשון הרע זה לא שקר, לשון הרע זה אמת. קחו על עצמכם דבר אחד, לונג איילנד. לא מדבר לשון הרע יותר. לשון הרע לא מדבר אליי יותר. אל תדבר איתי לשון הרע, איך אומר מרן החפץ חיים? אם הספר שלי יגרום למישהו פעם אחת לא לשמוע לשון הרע או לא להוציא לשון הרע מפיו, טוב שנולדתי לעולם, טוב שבאתי לעולם, טוב שכתבתי את הספר, וטוב שהשארתי אותו כירושה לעם ישראל. טוב, פעם אחת שלא עשה. למה? זו פעם אחת שבזכות הפעם אחת הזו, משפחה שלמה ניצלה. כשאתה מוציא לשון הרע למישהו, אתה גומר לו את הילדים ואת כל המשפחה. ולא רק לדור הזה, לדורי דורות. גמרת אותו. יש לי בחור שלפני 16 שנה, הוא עכשיו מתחזק בשיעורים שלי מאוד. הוא פעם מתחזק, כאילו חזר בשאלה, עכשיו הוא חוזר בתשובה עוד פעם. קשה לו לקבל את זה. לפני 16 שנה האשימו אותו בהטרדה מינית. האשימו אותו שהוא הטריד בעבודה. פירקו אותו בעבודה, לא נשאר לו עבודה, איבד את השם שלו. המשפחה שלו התגרש מאשתו, הילדות שלו, האמא אמרה להיזהר מאבא,
כנראה שיש בו דברים בתוכו שאנחנו לא יודעים שמתחבא אצלו. ובסופו של יום, בסופו של יום, הוא יצא בפוליגרף דובר אמת והיא דוברת שקר, לפני 17 שנה. היא התנצלה בעבודה ובכל מקום ומקום התנצלה וביקשה סליחה אחרי שנתיים ושלושה חודשים של מלחמה. הוא יצא נקי, אבל עד איפה שהוא לא הולך, מפחדים ממנו. יש לו קטם של מטריד. אשתו כבר התחתנה, הילדות שלו חוששות. הוא אומר לי, רבנו, ילדות קטנות, בנות 7, 8, 9, אני לא חייתי בלעדיהם. ממה? אני לא עשיתי שום דבר. הילדות שלי חוששות ממני. אשתי אמרה לי, כנראה מסתובב לך איזה ג'וקים בראש שאני לא יודעת. בשמונה שנים של נישואים, כנראה שעוד לא ראיתי הכל. פירקו לי את החיים. כל מקום שאני בא, יש לי את הקטם של סימן שאלה, אולי הוא מטריד. לא עשיתי שום דבר, הרב. לא עשיתי כלום, הרב. יותר מזה, הרב, אשתי הראשונה שלי. לא עשיתי שום דבר, אני לא... לא, גם לא עשיתי שום דבר, הרב. אבל למה הוא בא להתחזק? למה הוא מתחזק עוד פעם בשיעורים שלי? למה הוא כן עכשיו התחזק? כי הוא מספר לי מה כל האנשים שלכלכו לב עוברים היום אחרי 17 שנה. הוא אומר לי, הרב, שמונה, תשעה אנשים שהיו מעורבים בזה, מעורבים חזק בזה, כולל המנהל שלי, כולל עמית, אחד מעמיתיי בעבודה, זאת שדיברה עליי, אבא שלה שהיה איתה מולי, כל האנשים שפתחו עליי את הפה שלהם, ממה שאני יודע, לך יודע לאן זה עבר. הרב, כל אלה, יש להם חיים גיהנום, הם לא חיים חיים. כל אחד מהם עובר גיהנום אחר רבנו. זה אחד קבר ילד, זה אחד הבת שלו חולה בסרטן, זה אחד, אומר הרב, הם עוברים דברים, אני כבר בא לי, אני כבר, לפעמים אני אומר אולי לרחם עליהם, אני אמחה להם. הרמב״ם כותב, שלא חייב האדם למחול על לשון הרע שהוציאו עליו. הוא לא חייב למחול. קשה למחול על זה. הרסת לי את העסק. הרסת את השם שלי. ולך עכשיו תגיד לאנשים ששיקרת. לך תגיד להם עכשיו, לך תוכיח להם שאין לך אחות. אנשים, אנחנו רואים תמונות מזעזעות, שרון. תמונות מזעזעות מיוטף עזה. ואנחנו בשוק, אנחנו בוכים, בצדק. מה עם האנשים שדיברו עליהם לשון הרע? הוציאו עליהם דיבה? עשו להם שם רע והם לא עשו שום דבר? מה עם אותם אנשים שבסך הכל רצו לחיות? והרסנו להם את החיים עם הפה שלנו. שרפנו אותם. והם הולכים בינינו חיים, יושבים פה אולי. אבל מישהו שרף אותם. והשריפה הקביעה הזאת נשארת עד היום. צלקת שלא בטוח שתעבור. זה מה שאומר החפץ חיים. אומר, ובכך שמדברים לשון הרע, תראו מה הוא כותב, דוקרים את חבריהן, דוקרים. איך אתה דוקר? עם יד. לכן כתוב, חיים ומוות ביד הלשון. הלשון זה כמו סכין, חדה. אני אומר וצועק את זה. אם אתה יכול לפרגן, תפרגן, אתה לא יכול לפרגן, סתום את הפה שלך. אתה יכול להגיד מילה טובה? תגיד. לא רוצה להגיד דברים טובים? סתום את הפה שלך. מחר זה יחזור על הילדים שלך. מחר יאשימו במשהו את הילדים שלך, את הבית שלך, אותך, זה יחזור אליך. החיים זה בומרנג, החיים זה קרמה, החיים זה גלגל. אני גם מזמן שאלו אותי, הרב, העולם עגול, שטוח, כדור. אמרתי לה, רבותיי, אני לא יודע, כדור, שטוח, אני לא יודע, מה שבטוח העולם הזה גלגל. בסוף הכל מסתובב בחזרה. הכל מסתובב. על החיים שלי אני ראיתי את זה. אתה עושה טוב, זה חוזר אליך. אני שואה בניו ג'רזי, אצל הרבנית מזל לניאדו, אשתו של הרב לניאדו, משפחת לניאדו היקרה. זה הבית שלהם, זה בית מקדש.
ישנו שם כל גדולי עולם, מרן הרב עובדיה, הרב אבא שאול, מי לא, גדולי עולם, הרב, מי לא, אני לא רוצה להגיד שם, מי לא. לא יודע מה אני הקטן זכיתי להיות שם גם. היום אנחנו יושבים בשולחן, אוכלים צהריים. היא מספרת לי, אומרת לי, הרב, לפני שנים, בא אליי לחנות, מישהי אומרת, אין לי לבן שלי $900 לשלם לו לזה משהו, ואם עכשיו לא ישלם, אז יעיפו את הבן שלי, יזרקו את הבן שלי. אז היא אמרה לה, תראי, אני אין לי כל כך הרבה, אבל אני אעשה הכל, אני אתן לך, בואי אליי, אני אתן לך. הלכה, הביאה לה $900. הוא אומר, עברו כמה שנים, נהיו לה חובות על הבית. איך זה נקרא? כמו ארנונה. נהיה לה חובות על ה... איך? טקס, כן, נהיה לה חובות איזה $20,000. נכנס מישהו ואמר לה, דיבר איתה. אז היא התחילה לספר לו, שקצת דועד ככה וזה, אז הוא אמר, לדעת מי אני? אז היא התחילה לספר לה מי אני. אז היא אמרה לו, וואו. אז אומר לה, אני רוצה איכשהו במשהו ככה, לעזור לך. אז היא אומרת, לא, באמת לא. אמרה, יש לי איזה בעיה. הוא אומר, מה, יש לי דודה, איזה אחות, איזה מישהי שהיא... שנייה אחת סידרו לה את זה, הוא סגר לה את כל החוב, ואמר לה, מהיום עד 120 שלך, כל הטקס שלך, אני משלם, עד היום הוא משלם לה כל הזמן את המיסים של הבית. אומר לה, עליי. היום היא סיפרה לי את זה. אומרת, $900 עזרתי. זה חוזר אליי כל חודש עם ריבית. כי מי שעושה טוב, חוזר אליו טוב. מי שעושה רע, תזכרו את זה, חוזר אליו רע. באה לי בחורה אחרי השיעורים, אתה יודע, השיעורים שלי תמיד גורמים לאנשים להתעורר, לבוא לשאול אותך שאלות ולספר לך סיפורים, כי מה שעכשיו דיברת, הם עוברים את זה. בא לי מישהי עכשיו, לפני שעשיתי מארץ, בשבוע האחרון. אומרת לי, רבא, איך עושים תשובה? אמרתי לה, איך עושים תשובה על מה? אומרת לי, אני, יש לי שתי בנות ובן, אף אחד מהם לא נשוי. אמרתי לה, אז רק תסביר לי על מה התשובה, מה קרה? אומרת, אני שומע את השיעור שלך שאסור לשפוט. הפוסל במומו פוסל, מה שאתה תעשה יחזור אליך, שומע את השיעור שלך מאשקלון. אמרתי לה, ברוך השם, אבל מה קרה? אמרה לי, אני שהייתי צעירה, הייתה לי חברה שביטלתי לה את החתונה. אמרתי לה, מה אתה אומרת? כן, ועד היום היא רווקה. ואומרת, והילדים שלי, 3 ילדים, יפים, טובים, חכמים, יש לי בת עם תואר שני. אף אחד לא רוצה להתחתן איתה. מגיע לעניין של לסגור, חילונים, כן, חילונים, בסדר, אני לא עכשיו... אומרת, הם גרים ביחד שנה, שנתיים, לא נכנסתי איתה עכשיו, גרים, לא נכנסתי איתה לזה. גרים, אומרים להתחתן, איך שזה, מבטלים. 3 ילדים. אתה תבטל חתונה, לא יבטלו לך. אתה תהרוס, לא יהרסו לך. אתה תחריב, לא יחריבו לך, לא הבנתי. מה, הן אלוקים בשמיים, לא הבנתי. יש אלוקים בשמיים, רואים את זה הכי חזק בארץ. לכן אומר מרן החפץ חיים ככה לסיום השיעור הזה. אומר, וכל המדבר לשון הרע, אין תפילתו מתקבלת לפני הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרו חז"ל בברכות, דף למד ב', מיום שנחרב בית המקדש, חומה של ברזל מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. מיום החורבן, מהלשון הרע הזה, יש חומת ברזל שמפסקת בינו לבין אבינו שבשמיים. והיום המלחמה הזאת, איך קוראים לה בארץ? חרבות ברזל. אתם יודעים למה חרבות ברזל? כי הלשון שלנו זה כמו חרב. חרבות ברזל. ננצח אותה רק בזכות דבר אחד. שנקבל על עצמנו שהלשון שלנו תהיה מתוקה ולא חותכת. ממתיקה ולא ממררת. משלימה ולא מחסירה. מרימה ויותר לא מורידה. כי חיים ומוות ביד הלשון. ההווה שלך, העתיד שלך, תלוי בלשון שלך.
ובאמת לא עליו חס שלום מות תלונתנו, כי אם על עצמנו אומר החפץ חיים, כי מצידו לא ייווצר חס ושלום, כמו שכתוב בישעיה, הן לא קצרה יד השם הושיע, ולא כבדה אוזנו משמוע, כי אם עוונותיכם, אומר החפץ חיים, אומר הנביא, אפשר שהשם ישמע אותנו, בזכות שהפה שלנו יהיה קדוש וטהור. איך אפשר לשמוע? פה מלוכלך שמלכלך. אומר השם, אני לא יכול. שאתה מלכלך ואתה מדבר, אתה עושה חומות ביני לבינך. אתה עכשיו עושה חרבות ברזל עם הפה שלך. יש בינינו חומת ברזל, אתה לא יכול לעבור אותה. רוצה שאני אפתח את החומת ברזל? רוצה שאני אפתח את השמיים לשמוע אותך? תתחיל לפתוח את הפה שלך. טוב על האחים שלך, על הסביבה שלך, על אנשים סביבך. תתחיל לדבר טוב כבר. תתחיל לדבר טהור, קדוש, טוב על אנשים. תפסיק כל היום לאכול ולשפוט אחרים. די. די. זה לא בסדר, זה ככה, זה תמה, זה מתומה. מה זה הדבר הזה? בשביל מה נתנה תורה? לאכול אחד את השני? ללכלך על אחרים, להשפיל אותם, לדרוך עליהם, לרמוס אותם, להוריד אותם, להקטין אותם. זו תורה. אומר השם, אני לא רוצה תורה כזו. כבר הייתה לי תורה כזו פעם אחת. אני החרבתי את הבית שם. הוצאתי אותם לגלות. עד היום אנחנו בגלות. בישראל, בלי ביטחון, כאילו אנחנו בחול. מפחדים להסתובב בארץ. פה אני מרגיש יותר בטוח. בארץ אני מסתובב, לא יודע מאיפה יקפוץ על עכשיו איזה ערבי ייתן, לא יודע, יריעה, תקירה, משהו, מחב... לא, אין ביטחון. למה? אתה בגלות, אומר השם, למה? כי אתה באת לארץ שלי למה, לתמה אותה עם הפה שלך, ללכלך על כל אחד שזז. זה לא טוב, זה פסול, זה תמה. אף אחד לא טוב, רק אתה טוב. זה מתמה אתה. הקדוש ברוך הוא ישמע אותך, בתנאי אחד. שתשמיע דברים טובים. אם בקולות ישמעו, יבוא משיח. תשמע בקול של הקדוש ברוך הוא, יבוא משיח. מה השם מבקש ממך? סתום את הפה שלך. תפסיק לדבר רע על ישראל. תפסיק לדבר רע על בני אדם. תפסיק להרוס אנשים את החיים. תפסיק להרוס חיי אדם. די. אחרי השיעור הזה, that's it. איך אומרים? enough? It's enough. יעני, די. איך אמר ביידן? Don't. השתבח שמו לעד, זה, אבל מה? הוא מתגלה כאחד שהשתבח שמו לעד. איך אמר להם? Don't. וגבלים לכם, לגבי לשון הרע? Don't. לכן כל מי שרוצה להציל את עם ישראל, בין שוכן בגלות, בין שוכן בארץ ישראל, כוח התשובה וכוח הקבלה שיקבל על עצמו לא לדבר לשון הרע, הוא כוח שיכול להביא גואל צדק את משיח צדקנו. מה אני רוצה אחרי השיעור הזה? שיבוא משיח צדקנו, שיבנה הבית. כולכם רוצים את זה, אני בטוח בזה. לא סתם אתם פה. איך משיגים את זה? עושים תשובה. איך עושים על מה? על הלשון שלנו. מה מקבלים על עצמנו? אני יותר don't מדבר לשון הרע. I speak, מספיק. Now, never יותר I don't speak לשון הרע. קהל קדוש, הלוואי שקצת בשיעור הזה, בשעה הזאת יחד התחזקנו. אני באמת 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 רוצה להודות לרב שקיבל אותי בסבר פנים יפות, פתח את המקום הזה לכולנו פה. איזה כיף לראות פה עשרות ככה אנשים, איזה כיף לראות פה ככה לונג איילנד אתכם, ככה יושבים, שומעים, מקווה שגם מתחזקים, מקווה שקצת התחזקנו מהשיעור שלנו. התחזקנו קצת? כן? אחרי השיעור הזה... אה?
אתה רוצה לשמוע שאלה מצחיקה שמישהו שאל אותי אחרי שיעור לשון הרע? שאלת אם הוא אמיתי. אמר לי, כן. בסדר, מסכן, זה מבורות, לא בכוונה. אמר לי, אני מקבל אצלי לא לדבר לשון הרע, אבל אני יכול לכתוב משהו על מישהו. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמר לי, להגיד, אני לא אגיד בפה, לכתוב אני יכול. לא יודע, תקשיב, כפרה עליך, אתה דפוק בראש, אתה לא יודע. אתה צריך טיפול פסיכולוגי, מה זה? מה זה משנה? אם הוא יבין רע על מישהו, לא משנה איך. אפילו פרצוף, זה לשון הרע. אבל לא היה מתוק, אמר לי, הבנתי. הלוואי, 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 ונעשה תשובה על זה. הלוואי ונקבל על עצמנו, יודע לך, מי שמקבל על עצמו היום לא לדבר לשון הרע, לא לשמוע לשון הרע, תזכרו, אנחנו מצילים את העם שלנו, בין פה, בין בארץ ישראל, אנחנו מצילים את החיילים שלנו. אני בדיוק עכשיו יושב איתכם, ומישהו כתב לי שמיד אחרי פגישת נתניהו וביידן, אמורים חיילי צבא הגנה לישראל להיכנס בעשרות אלפים לתוך רצועת עזה. קהל קדוש, אם אתם אוהבים את עם ישראל ואתם רוצים לראות חיילים חוזרים הביתה לשלום ולא חס ושלום בצורה אחרת, בבקשה ממכם, אני אומר את זה גם לעצמי, לשון הרע קובר אנשים, לשון הרע קובר אותנו, את הקרובים שלנו, את החיילים האהובים שלנו, קובר את העם שלנו. הוא קבר אותנו בעבר, הוא קובר אותנו בהווה, הוא יקבור אותנו בעתיד. כי חטא המרגלים בעבר לא היה מראות אסורים, היה לשון הרע. כל הזמן שתמצאו חטאים חמורים בתורה, זה באבון לשון הרע. כל פעם שתמצאו מלחמות עקובות מדם, זה בעקבות אבון לשון הרע. כל פעם שתמצאו חיילי ישראל ואנשי ישראל, ואפילו צדיקים גדולים שנהרגו, זה באבון לשון הרע. אז אם אתם אוהבים את עם ישראל, ואתם פטריוטים אמיתיים, ואתם אוהבים את העם שלכם, קבלו על עצמכם, אני לא שומע יותר לשון הרע. אתה לא יכול לדבר לידי לשון הרע. ואתה רוצה להוציא מן לשון הרע? בחיים לא תוציא יותר. ואם תדבר איתי רע על מישהו, אני אספר לך כמה הוא טוב. כי אם לדבר טוב, לא יוצא רע. ואם לדבר רע, לא יוצא טוב. לא, אכלתי אצלו, לא כזה טעים. לא נכון, אכלתי אצלו טעים מאוד. באמת, משהו, דליקטס. לנסות, תנסה. מה אכפת לך? מה הפסדת מזה? ינסה, לא יהיה לו טוב. בעיה שלו, הוא החליט. לא לקחת את החוסר פרנסה על עצמך. רבי, מה אתה אומר? לשמוע אותו? תשמע אותו. מה אני אגיד לך? אם הוא מחזק אותך, תשמע אותו. מה רע? הוא מחזק אותך. אתה יותר אוהב את עם ישראל? כן. אתה יותר קרוב להשם? כן. אתה יותר קדוש? כן. אז זה עושה אותך יותר בן אדם טוב? כן. זה לא עושה אותך שונא מישהו? לא. אתה נכנס בשבת לבית, אתה לא אומר, סיטרא אחרא, זה קליפה, קליפות, זה אסור, אתה אוכל זה, אתה לא מרגיש את הצדיק יחיד בעולם, אתה לא גאוותן. אתה נהיה יותר ענוותן? זה עושה לך טוב לנפש? אתה נהיה בעל אמונה? אתה יותר אוהב את זה שעומד מולך? אתה עדיין יותר לקו זכות? זה מה שעושה לך הרב הזה? לא יודע מי הוא, כן מכיר, הוא עושה לך טוב, שמע אותו. תגיד לו, אל תשמע אותו. יכול להיות שהוא יפסיק לשמוע אותו, לא ישמע יותר אף אחד. מה עדיף לך? שהוא ילך לעשות שטויות? מה, לא הבנתי. למה לדבר רע? אל תדברו רע. אל תשפטו אנשים. די! Don't! לכן אומר ככה, עבר הווה ועתיד תלויים בפה של האדם. מי שאוהב את עם ישראל? מי שאוהב את הילדים שלו? קבלי על עצמך, לא מדברת יותר רע. לא רוצה יותר לדבר על אף אחד. למה? זה מביא צרות לבית שלי. תבדקו את הבית שלכם. תבדקו כל אחד ואחת, כל אחד ואחד בבית שלכם. תזכרו שרוב הצרות בבית זה מהפה שלכם. אומר דוד המלך, אמא לפי? תהילתך. מתי? כל היום. תפארתך. אה? כולם מכירים את השיר הזה, אה? אמא לפי תהילתך כל היום תפארתך.
הפה שלך במה? תהילה. מה אתה אומר עליו? איזה בחור טוב הוא. מה אתה אומר עליה? איזה נשמה טובה, הלוואי תהיה לך אישה כזאת. באמת, כן. יצר את החתונה. מה אתה אומר עליה? תיזהר, אל תיגע בה. למה? לא רוצה לדבר לשון הרע, אל תיגע בה. היא נשארת רווקה עד 120 בגללך, היא המתונף. יש עד היום מלונוש, עד היום אנשים רווקים, רווקות, גרושים, גרושות, לא יכולים למצוא את הזיווג שלהם בגלל לשון הרע שדיברו עליהם. עד היום אנשים, בעלי עסק, לא יכולים לחזור לעצמם, הולכים, לוקחים כסף באחוזים. כי פירקו אותם על כלום. איזה מתונף. ראה איזה אכבר, ראה, צילם, אכבר במסעדה ככה וככה. מהו השם שאכבר נכנס, תגיד לי, הוא נראה. זה מתונף, ואם זה אצל הבן שלך במסעדה? היית מצלם שולח לאנשהו? לא. זה הבן של השם, למה אתה עושה את זה? כי אתה מלא בשנאת חינם, אתה מלא בלשון הרע, אתה קנאי. ויבוא הסוף שלך. יבוא החרב שלך. ראיתי פירוש יפה, אני רוצה לסיים, אבל כל כך כיף לי איתכם. כתוב, חרבם תבוא בליבם, וקשתותם תישברנה. הוא אומר, מה זה חרבם תבוא בליבם? הוא אומר, מי שמוציא את הפה, מהפה שלו חרבות, בסוף זה מה שיפגע לו בלבבות שלו, בלב שלו. וקשתותם תישברנה. מה זה הלשון? לשון זה כמו חץ, הוא יורה. טאק, הוא יוצא, הוא יורה. הוא אומר, מה שהוא יורה בסוף ישבור אותו. מה ששובר את האדם וגומר לו את הלב, זה רק הפה שלו. חרבם תבוא בליבם. הוא אומר, מה זה בליבם? חרבם, מה זה חרבם? זה החרב שלו. חרבם. תבוא בליבם, באיזה ליבם? יש לו לב אחד, מה יש לו? כמה לבבות? לב אחד יש לו. הוא אומר לו, חרבם תבוא בליבם. החרב שלו תבוא בלב הקרובים שלו. וקשתו, הקשת, החץ וקש, החץ שהוא מוציא מהפה, הקשת, בסוף זה מה שתשבר, ישבור אותו. בסוף אתה מבין, מה גמר את הלב ושובר את האדם? הלשון הרע שלו, הפה שלו, הפה שלו, הפה שלו. הייתם פעם חברות? אתם לא חברות יותר, אל תלכי עליה. למה? תגידי, אני קצת עסוקה, I'm busy. You know. תחזרי על זה עוד פעם, I'm busy. אבל מה, קרה משהו איתה? No, she, וואו. ושי, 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 ורק שי, שי, שי. אבל משהו קרה? No, מה פתאום, מה, אני אין כמוה, היא החברה הכי טובה שלי. אני שרופה עליה. היא the one and the only. The best. מה, לא קרה משהו? No. מה, אולי משהו? Don't. למה? קודם כל שמרת על השם שלה. שתיים, מחר תחזרי להיות חברה שלה. בחיים זה אנחנו לא אר. אר ואר לא נפגש. בני אדם נפגשים. אז מה יגידו? אתמול נכלכה עליה, עכשיו חזרה עליה. היי, אתם מה את עושה? נפרדתם קצת. נפרדנו כך. נכון? אז מה השיר אומר? היית דממה. נפרדנו כך, לא התחלנו לנכלך. היית דממה. שקט. דממה. הצל על הבמה. זהו. יעברו ימים, יעברו זה. תחזרו. אם תלכלכי עליה, גם אם תרצי לחזור אליה, אין מצב שהיא תחזור אלייך. כי מה שעושה הפרידה, היא לא מפרידה. תזכרו את זה. פרידה בין אנשים לא מפרידה ביניהם. שנפרדים אפשר גם לחזור. תזכרו, פרידה לא מפרידה. פרידה זה, אהוד, זה קצת ניתוק, אילן, זה קצת ניתוק. אהוד, זה קצת ניתוק. קצת לוקחים מרחק. הפרידה לא מפרידה. הלשון מפריד. זה שהתחלת לדבר עליה ולחלך עליה ולקטרג עליה ולהמציא עליה, זה הפריד ביניכם לתמיד. כי להיפרד אפשר מדי פעם. אבל אם מלכלכים אי אפשר יותר לחזור. אם משאירים אותך נקי, אז אפשר לחזור. הפרידה לא מפרידה, הלכלוך מפריד. בין בעל ואישה, בין אחים, בין שותפים. אני מכיר שותפים שלפני 20 שנה נפרדו בבתי עסק. היום אחרי 20 שנה,
הקורונה גרמה להם לחזור ביחד איזה עסק משותף. תשאל אותם, איך חזרתם אחרי 20 שנה? הוא אומר, שנפרדנו, נשארנו חברים. וגם אם לא, הסתדרנו מדי פעם. מה אני מת עליו, אין כמו. האדם הכי טוב בעולם זהו. הלוואי יהיה לי שותף רק כמו. זה מה שאמרתי עליו 20 שנה. בסוף מה קרה? חזרו להיות ביחד. למה? לא היה לכלוך ביניהם. נפרדו, אבל נפרדו יפה. ושנפרדים יפה, אפשר לחזור. במה זה תלוי? בפה שלך. אז אחרי היום, לגבי לשון הרע, God bless America. Don't. קהל קדוש האהובים שלי, איך התחזקנו קצת? כן? אני בחרתי נושא טוב לתקופה הזו? כן? Thank you very much. איך אומרים? Appreciated, כן? זה... אני מעריך. אני באמת מעריך. אני בא לכל מקום, בכל חנות, אני אומר לה, לא משנה מי זאת, היא, הוא, God bless you. איך שאני אומר God bless you? או, היא אומרת לי, גם אותך, גם אותך, גם אותך. ואני כזה, God bless you, God bless you. אתה רק מזכיר את השם של השם בכל העולם, יש חיוכים, משתבח שם הולד. לונג איילנד. אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתם. תודה שבאתם בכזו כמות, כזו ככה, בן פורת יוסף. תודה שחיכיתם לי. תודה שבאתם לשיעור שלי. תודה ששמעתם אותי. תודה שנשארתם פה איתי, לא יצאתם, לא זזתם. הייתם איתי כל רגע, זה שימח אותי. שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם, אמן. קהל קדוש, שלושה דברים שאני רוצה ככה פה להגיד. דבר ראשון, כל השיעור הזה מוקדש לרפואה טיפני שרית בת נצחיה. ולהצלחת משפחת קרדי, ולהצלחת הזוג והמשפחה המדהימה הזו, שרון ואילן האהובים שלי, הם וילדיהם וכל אשר להם, שיהיה לכם תמיד ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. אני מודה לאלון ואריאל, שתמיד, תמיד מקבלים אותי בסבר פנים יפות. אני מודה לרב פה, לרב יהודה אליהו, שהיה פה עד לפני רגע, ואני מודה לו על זה שקיבל אותי, פתח לי פה את הדלתות. היום לפתוח דלת אחד לשני בתחום הרבנים, זה לא מובן מאליו שיש כזה, ברוך השם. זה באמת לא מובן מאליו, באמת תענוג גדול. אני מודה לכולכם שהייתם איתי, לכל אחד ואחד שיושב כאן, לכל אחד ואחד שנמצא כאן, שתומך בארגון הזה, מחזיק בארגון. אני משאיר אחרון אחרון חביב רק לשיעור הזה מישהו, שהרבה זמן לא ראיתי אותו, ובפעם הקודמת שהייתי כאן נבצר ממנו להגיע. זה עוד... אודי המתוק שלי, שאני אוהב אותו אהבה ענקית, חבר וידיד נפש שלי, שאני אוהב אותו אהבה של הרבה הרבה שנים של חברות. והבחור המתוק הזה שיושב לפני אילן, אילן שככה אנחנו מדברים מדי פעם בטלפון, והבן של ליאור עומר המתוק, ועוד אנשים שפה באים לשיעורים שלי ואני לא מכיר אותם בשמות, אני אוהב אתכם, אני מודה לכם שהייתם. מריאלוש, תודה חיים שלי. אלון, כל אחד ואחד, אם שכחתי מישהו להזכיר פה אני מבקש סליחה. באמת, אם יש פה אנשים שאני לא מכיר את השמות שלהם, סליחה ומכילה. אז הבחור שתיקן אותי, לא ניק, נחום. אז נחום, תודה על כל העזרה. מגיע לכולכם, תודה רבה מכולנו פה. באמת תודה שבזכות האנשים האלה אנחנו כאן. תודה לאנשים פה שתומכים, שמסייעים, שאני לא מכיר אותם אפילו אישית. אבל מודה לכם שבזכותכם אני כאן. שבאמת, באמת, אם לא אתם, לא הייתי כאן. אז באמת תודה רבה לכם. רציתי להגיד רק תודה רבה מהלב שלי. קהל קדוש. שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר שהוא גר בה, למדינה שהוא גר בה, לארץ שהוא גר בה, למשל אתם פה בארצות הברית, רוצים להזמין שיעור תורה לבית שלכם, לבית כנסת שלכם, לכל מקום שתרצו, אפילו בנושא שאתם תבחרו. או כמו היום, החלטתי אני לבחור בעקבות המצב בארץ, חיפשתי, ברוך תהיה אהוב שלי, חיפשתי סיבה מסוימת, למה זה קרה? אני תמיד בודק איך אפשר המצב שהגענו אליו, איך אפשר לצאת מזה, איך אפשר להינצל מזה, איך אפשר שניצא מזה טובים יותר. אז מצאתי את השיעור הזה היום לנכון לדרוש אותו. אז מי שרוצה להזמין שיעור בנושא שהוא יבחר או אני אבחר, לכל מקום, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, אפשר לשלוח לשם הודעה ולדבר שם, לקבל פרטים ולהזמין שיעור תורה. המספר להזמנת שיעור הוא פלוס 972-50 90
80-989. אני אחזור. המספר להזמנת שיעור פה בארצות הברית, למי שרוצה להזמין שיעור, הוא פלוס 972 בכל מקום בארצות הברית. פלוס 972, 50-90-80-989. זה גם המספר שתוכלו לדעת מתי יש שיעור באזור שאתם גרים בו. כשאני מגיע לארצות הברית, שבועיים לפני, שלושה שבועות לפני, יום לפני, אפילו באותו יום, כל מי שרשום אצלנו מקבל עדכון שאני בא לעיר שהוא גר בה, למדינה שהוא גר בה. אז מי שרוצה לדעת מתי שוב אני אהיה במקום שאתם גרים בו, באותו מספר לשלוח הודעה, תצרפו אותי, את השם שלכם, ולמשל אתם תכתבו ניו יורק, לונג איילנד, ארצות הברית, יצרפו אתכם, תמיד תדעו. אני בעזרת השם, ב-28 לאוקטובר, מוצאי שבת, 8 פי-אם בלוס אנג'לס, 29 יום ראשון, סנדיי, בלוס אנג'לס, 8 פי-אם, וביום שני, 30 לאוקטובר, יום שני בלוס אנג'לס, 8 פי-אם, שלושה שיעורים רצופים בלוס אנג'לס, בעוד שבוע וקצת מהיום. אז בעזרת השם, מי שרוצה לדעת גם שם בלוס אנג'לס, איפה יש שיעור, מתי שיעור, גם ירשום הודעה למספר שנתתי, פלוס 972, 50, 90, 80, 989, ויעדכנו אותה, שתוכלו לו פלייר, יהיה מעודכן. לונג איילנד, תודה. תודה שהייתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.